אני לא יודע אם עושים עדיין תעלולים כאלה, אבל פעם היה, בתור ילד אין לך פלאפון ואין לך חיים, אין לך מה לעשות, אז אתה הולך לאינטרקום ולוחץ לכל השכנים, ושומע אותם מדברים אחד עם השני, ואז רץ לפני שתופסים אותך. יאללה, בואו נעשה חידה שקשורה למשהו שהופיע עכשיו בסתיו 25, אלה תשובות להכל. חידה שהולכת ככה. יש לנו 100 נורות מ-1 עד 100. נכנסים 100 ילדים מעצבנים, ילד הראשון לוחץ על כל נורה. בסדר? לוחץ, מדליק אותה. הילד השני לוחץ על מתג של כל נורה שנייה. הילד השלישי לוחץ על מתג של כל נורה שלישית. וכן הלאה. ילד רביעי זה כל נורה רביעית. עכשיו, כל לחיצה משנה את המצב. שואלים כמה נורות יהיו דולקות אחרי שכל הניג'סים סיימו ללחוץ על המתגים. תעשו סטופ על פרצוף טיפשי שלי. אם אתם אמיצים לכתוב את התשובה עוד לפני שאתם רואים את ההמשך, נראה אם צדקתם, אז סטופ. יאללה, בואו נציק להם. טוב, מה, אנחנו לא באמת נבדוק מהנורות זה מציק. נחשוב על מספר קטן, ונראה מה קורה לנורה שלוחצים עליה. סתם לדוגמה, בואו ניקח את המספר 6. נורה 6. ילד הראשון שלוחץ עליה ידליק אותה, נכון? זה כפולה של 1. אבל גם זה 1 כפול 6. אז הוא ידליק והוא יכבה. זה גם 2, הילד השני לוחץ עליה, זה גם מתחלק ב2, כפול 3. הוא מדליק והוא מכבה. זאת אומרת שאנחנו רואים כל המילה כל היא כפל, נכון? אז זה כפולות, כל כפולה. אם אנחנו לוקחים מספר ומפרקים אותו, זה תמיד משהו כפול משהו. מישהו ידליק ואז מישהו יכבה. בוא ניקח אפילו קצת יותר קשוח משש. סתם נניח, נורה 30. היא מורכבת מכפולות. כל הכפולות שלה, יש לנו את ילד אחד לחץ עליה, זה 1 כפול 30. גם ילד 30 לוחץ עליה, ילד אחד הדליק אותה, ילד 30 מכבה אותה. באותה מידה גם יכול להגיד, ילד 2 מדליק אותה, כי הוא גם כפולה של 2 זה 2 כפול 15, וילד 15 יכבה אותה. ילד 3 ידליק, ילד כפול 10 יכבה. 4, ילד 5 מדליק, ילד 6 יכבה. זאת אומרת, בדרך כלל כשאנחנו מפרקים מספר לכפל, יצאנו שני מספרים. מישהו אחד מדליק ומישהו אחר מכבה. מישהו מדליק, מישהו מכבה. מישהו מדליק, מישהו מכבה. אז מתי נורה תישאר דולקת? נורה תישאר דולקת שלא יהיה לנו מספר זוגי של ילדים שלוחצים עליה. שזה מספר זוגי, יענו מדליק מכבה. מדליק מכבה. מדליק מכבה. מספר זוגי של מחלקים. אם אנחנו ניקח מספר כמו... שאין לו מספר זוגי של מחלקים שהם אוהבים לשחק על זה, נניח 9. ילד אחד לוחץ וילד 9 מכבה, בינתיים הדליקו כיבוי. 9 מתחלק גם במספר 3. ילד 3 בא, לוחץ, זה נשאר דולק. אין לנו עוד ילד 3 שיכבה. 9 זה 3 כפול 3, אבל זה אותו ילד. יעני, מתי זה קורה? זה קורה כשיש לנו מספרים ריבועיים, שזה ריבוע. כי זה אותו ילד, הילד 3 כפול 3, זה אותו ילד. יהיה לנו מספר אי זוגי של מחלקים. סתם, מספרים כמו 16, לא מתחלק הוא מתחלק נכון. יש לנו ילד 1 וילד 16, ילד 2, 8, ילד 4 עם עצמו. יש לנו מספר אי זוגי, הוא משאיר דולק. שאלה, כמה ריבועים יש לנו? מ-1 עד 100, לא באמת צריך לחשב אותם. יש לנו 1 בריבוע, 2 בריבוע, 3 בריבוע, הכי גדול שנעשה זה עד 100, עד 10 בריבוע. יש לנו 10 חבר'ה כאלה. שזה בעצם 1, הריבוע הבא, 4, 9, נכון, ריבועים, 16, 25, וכו' וכו' וכו', עד שנגיע ל-100, 10 חבר'ה, 10 נורות. חפרתי.